תקשיבו, זה בסדר. אתם יכולים לחשוב אחרת, אבל יש לנו רק מדינה אחת. חייבים להסתדר יחד. חייבים להסתדר ביחד. אל תשרפו את המועדון. אל תפגעו בצהל. אל תשברו את הכלים. תביעו מחאה, אבל תישארו ממלכתיים. אז אפשר להפגין. תודה רבה, באמת, וואלה. זכות מחאה, אחת מאושיות הדמוקרטיה. אז למה המשטרה עוברת על החוק? באפולה ונתניה עוצרת אוטובוסים מרחוק. לא טוב לכם בעין לראות אלפי מפגינים? תתמודדו, תהיו אתם ממלכתיים. יש אולי דברים שצריך לשפר, אבל תכבדו כבר את הכרעת הבוחר. והדמוקרטיה, היא תדע כבר להגן על עצמה. יש לה גם כלב שמירה. מכירים את הכלב. הבולדוג עם הרצח בעיניים. זה עם הריר שנוטף מהשיניים. הפך לכלבלב. כלבלבון. מהנהן מהדשבורד. מקשקש בזנב. שכח איך לנבוח. רק רוצה להתלטף, להנדס תודעה, אז אפשר לבלף, לזייף, לעצום עיניים ולהתעייף. כי בשביל לזרוק את המתנחלים, אתם תאתרגו אותו כמו שצריך. עם פקפקים, עם צמר גפן רך ונקי, תגנו עליו מכל פרקליט. רגע, אתם לא בני עקיבא, תורה ועבודה, מתגייסים לצבא, משתלבים במדינה. אם יש לכם עם החוק בעיה, בבקשה, תגישו עתירה. בית המשפט העליון בשבתו כבגץ, יקשיב, יברר, יעשה מאמץ. בית המשפט, אתה אומר, לוקח לו חצי שנה להחליט אם אפשר להרוס בית של מחבל. ספוילר, רק עיר אחד מותר. אבל כשהוגשו עתירות גוש קטיף, בתים של יישובים של מתנחלים, זה לקח כמה ימים. את הכל הוא דחה בהחלטות בזק, הכהן הגדול שלכם, אהרון ברק. סגר את הפינות עם ציפי לבני שרת המשפטים, ומיסס קלין, בתוך הניסוח של החוק, דאגה לכל הפרטים. הכניסו שחם את הנערים יקסח, איך הדיניין את הבתים ישטח, ועכשיו כל מערכת אכיפת החוק מגויסת. נערות בנות 14 המשטרה תופסת. וכבוד השופטת, איילה פרוקצ'יה לא מהססת, ויאללה למעצר עד תום ההליכים. והמדינה דורסת. והמדינה אונסת. כך זה היה בקיץ תשסה. עברה לה שנה. הפצעים עוד פתוחים, אבל נוצרה הפרספקטיבה. וכמו כף על הפרצוף, שחור על גבי לבן, זה הגיע. מאמר שכתב עיתונאי רהוט, למרות שאין לו תעודת בגרות, בעיתון הבית, ידיעות אחרונות, מוסף 7 ימים, 13/10/2006. הכותרת, דברים שאי אפשר היה לומר בזמן ההתנתקות. וכך הוא כותב. זה לא עניין של ביטחון או דמוגרפיה. גם לא תשישותו היחסית של צה"ל. זה בכלל לא קשור לפלסטינים או לשאיפה להסדר שלום. בכל הסיפור הזה של העקירה, גוש קטיף לא היה הנושא, אלא רק האמצעי למטרה. הופר האיזון בין עדת המתנחלים לחברה הישראלית. הגיע הזמן ללמדם שיעור בצניעות. שיעור בדמוקרטיה. המרצע יצא מן השק. ההתנתקות הייתה סתם דחליל. המטרה הייתה להשפיל. ונותרתי היום אחרי 17 שנה,
מלא פחד, אימה, בהלה. במיוחד היום, כשהוא ראש ממשלה.